שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו לעוד תוכנית של העימות כאן בפארק הלאומי ברמת גן. ואיזה תוכנית אנחנו הכנו לכם, תאמינו לי, סוגיות מעניינות אחת אחת. סוגיה ראשונה, אנחנו נדבר האם בתקשורת צריך לתת במה לעבריינים מורשעים, כן או לא. בסוגיה השנייה שלנו אנחנו נדבר על פיקוח, על מוצרי בסיס, מוצרי יסוד כאן בתקופת הקורונה. והסוגיה השלישית והאחרונה שלנו לקינוח, שאני באמת ממליץ לכולכם לא לפספס אותה, זה לגבי נחל האסי. כולנו שמענו את המחאה של משחררים את האסי בקיבוץ ניר דוד. באמת באמת תוכנית מרתקת, יישארו עמנו לכל אורכה, אבל לא נקדים את זמננו, נתחיל עם הסוגיה הראשונה כאמור. האם התקשורת צריכה לתת במה לעבריינים מורשעים? כולנו ראינו שמביאים רעיונות עם ראש הממשלה לשעבר והעבריין המורשע אהוד אולמרט, וראינו גם רעיונות שבוצעו עם יונה אברשומי, רוצחו של אמיל גרינסווייג, וגם אנחנו ראינו ניסיונות בעבר אפילו לעשות רעיונות שונים ומשונים עם עבריינים נוספים, חלקם אפילו יגאל עמיר, רוצחו של ראש הממשלה יצחק רבין. אנחנו רוצים לדעת האם במסגרת חופש הביטוי והחופש של התקשורת צריך לאפשר ולתת במה לעבריינים מורשעים לשאת את דברם אליכם, הצופים בבית. ייכנסו כבר עכשיו לאתר או לאפליקציה וספרו לנו מה דעתכם לגבי הנושא הזה. כתבו לנו בתגובות, כנסו והצביעו. נמצאים איתנו שני חברים שינסו לשכנע אתכם, ותנסו לא להתבלבל, יש לנו שני חברים בשם אלי, וננסה לשמוע מה דעתם לגבי הנושא. שלום לך, אלי נחט. שלום לך. אני בכוונה מדגיש את השם משפחה כדי שלא נתבלבל. בוא תספר טיפה מאיפה אתה מגיע אלינו. אני מגיע מאשדוד, אני יושב ראש סיעת עתיד אשדוד וסגן ראש עיר ברוטציה אצלנו באשדוד. לא, מה אני יכול לספר לך עוד? עורך דין במקצועי. ומה עמדתך ככה ממש במשפט? אתה בעד או נגד? אני חושב שללא ספק הנושא של חופש הביטוי הוא נושא חשוב ביותר, אבל גם במדינה הכי דמוקרטית בעולם, גם לנושא חשוב כמו חופש הביטוי, יש גבולות. תודה רבה חיילים, מיד נשוב אליך וניתן לך לשאת את דבריך. שלום לך, אלי שקו. שלום רב. גם מדגיש את השם משפחה שחר. כדי שהצופים בבית לא יתבלבלו. בוא תספר טיפה גם אתה מאיפה אתה מגיע אלינו. קודם כל, תודה שהזמנתם אותי. הייתה לי חברת תקשורת 25 שנה, מכרתי את הפעילות לפרטנר לפני כמה שנים. בשנים האחרונות הייתי במסעות באפריקה, בארצות הברית, ובזמן הקורונה התוכניות השתנו, והייתי אמור להיות בלוס אנג'לס בפרויקטים אוונגליסטיים. אתה עוסק אבל בתקשורת, אתה בא אלינו מתחום התקשורת. והיום אני הקמתי תוכנית שנקראת צומת דרכים, יש לי תוכנית ברדיו חברתי, ויש לי תוכנית במקבילה ביוטיוב, תוכנית שבאה במקום שאני ממש אוהב. טוב, נהדר, נהדר. אז אלי נחט כבר אמר לנו פה שהוא מתנגד, אז אני מניח שאתה בא ורוצה לדבר בעד חופש הביטוי של התקשורת לאפשר לעבריינים מורשעים לשאת את דברם, נכון? כן, אני חושב שזה קודם כל זכות אלמנטרית של כל אזרח להביע את דעתו. אין חוק שאוסר את זה. נהדר, אתה יודע מה? אז בוא כבר ניתן לך ממש את 90 השניות הראשונות שלך לפתוח ולשאת את דבריך לצופים בבית. אז יש לך 90 שניות להציג את עמדתך לראשונה, בבקשה. אני הייתי שמח שכבוד בגלל שהוא הגיע מאשדוד, שהוא יתחיל את ה-90 השניות הראשונות. הבנתי אותך, אתה יודע מה? אם זו הבקשה במיוחד, אז אנחנו נעשה את זה למענך. אלי, אתה מבחינתך זה בסדר? הבנתי. אז בוא ניתן לך לפתוח את דבריך 90 שניות ראשונות לקהל בבית, בבקשה. אני חושב שזכות יסוד ללא ספק במשטר דמוקרטי זה כל מה שנוגע לחופש הביטוי, וכולנו זכאים לחופש הביטוי בכל עת ובכל שלב. יחד עם זאת, אנחנו כאנשים יודעים שגם זכויות יסוד הכי גדולות בעולם יש להם איזשהו גבול מסוים, והגבול עובר במקום שבו אנחנו כציבור לא חושבים שזה יהיה מן הנכון ומן הראוי לשמוע אותם אנשים אשר חטאו, אשר פשעו, אשר בעצם עשו מעשה עברייני כנגד החברה, כנגד הציבור. למה הדבר דומה? מבחינתי זכות יסוד לא פחותה מזה, זה זכות היסוד לבחור ולהיבחר. אז גם בנושא של זכות היסוד של להיבחר, אנחנו יודעים שיש, אם בית המשפט נתן קלון, 7 שנים הבן אדם לא זכאי להיבחר לכנסת או לרשויות אחרות במדינה. האם זה זכות יסוד? זכות יסוד. באותה מידה כמו חופש הביטוי, לדעתי באותה מידה. ויחד עם זאת אנחנו מגבילים זכות זו בהבינינו, בהבינותינו, שאנחנו לא רוצים לתת לכל אחד להיות באותו מקום. אני גם לא רוצה שהציבור במדינת ישראל ישמע על איזה שהם לקחים או תובנות, או יותר נכון יחסי ציבור, מטעם אנשים שהם אנסים,
רוצחים, עבריינים. חשוב להסביר, לא כל עבירה, כמובן, אם אתה עברת באור אדום, ואם רצחת 10 ילדים קטינים, זו אותה עבירה. ואם אתה ראש ממשלה, או שאתה סתם עבריין רחוב, זה גם לא אותו הדבר. אבל באופן עקרוני, ללא ספק, צריך להגיע אל איזשהם הבנות וגבולות ברורים לגבי מי כן ומי לא זכאי להיות בתקשורת בסלון של כל אחד מאיתנו. אלי, אכן דברים חדים וברורים, מיד אנחנו נשוב אליך. אלי, אז חזרנו אליך עוד הפעם, בבקשה 90 שניות ראשונות לצופים בבית. הנה, תתחיל. אני שוב יוצא מנקודת הנחה שלכל אחד יש את הזכות הבסיסית להביע דעתו, ולא משנה אם זה הורשע בפלילים או לא. הופתעתי שחברי אלי הזכיר שזה אמור להיות שבן אדם מסוים שהורשע בפלילים כן יוכל לדבר והשני לא יוכל לדבר ומי יחליט, אבל כעובדה היום אנשים שהורשעו בפלילים מתראיינים על בסיס יומי. אנחנו מזכירים את וולמרט שמגיע ומתראיין על בסיס קבוע כי הוא מושך רייטינג, אז הסיבה שהוא מגיע להתראיין ש יש אנשים שרוצים לשמוע אותו, וזה ימשיך להיות. אני לא חושב שמלבד הציבור עצמו, שהוא קובע את מי הוא רוצה לראות מולו, האם הוא רוצה לראות את תיאודור אולמרט שהוא הורשע וישב בבית סוהר, האם הוא רוצה לשמוע ולהקשיב לו, האם הוא רוצה להקשיב ליונה אברושמי, שרוצה ברצח מזעזע ואחרי זה מופיע, אחרי שהוא בעבר התחרט ועכשיו הוא הוא אומר ומסית. אז אני חושב שאנשים יש להם את הזכות הבסיסית, ולא משנה מאיזה מגדר ולא משנה מאיזה דת ורקע הם באים, יש להם את הזכות הבסיסית להביע את דעתם. התקשורת תם זמנך, נהדר, אז תם זמנך לדברי הפתיחה שלך, אבל אני רוצה לתת לך כבר להמשיך את דבריך עם שאלה. הזכרנו קודם כל את אולמרט לפני רגע, ואני עדיין רוצה לשאול אותך, למשל, זה לא נראה לך אבסורד שמביאים למשל את ראש הממשלה אולמרט שהורשע בעצמו בעבירות כזכור לכולנו, שהוא יבוא ויפרשן בעניינים הקשורים לראש הממשלה נתניהו ולשחיתות שלו? זה לא נראה לך אבסורד? האם לא מדובר על שימוש ציני? קודם כל זו שאלה מצוינת. אני חושב שזה אני לא יודע בדיוק מאיזה סיבה מביאים את אולמרט, אם יש לו דברי חוכמה ודברים שהוא יכול באמת לתת איזושהי הערה לציבור ויגידו וואו, אבל פה ברגע שהוא בא ומנגח את ראש הממשלה ממקום שהוא הורשע, מה שאני שומע בשיחות סלון ובין חברים, שבעצם זה אנשים לא אוהבים לראות את זה, אנשים חושבים שזה לא תקין, זה אפילו זה מעורר הרבה אנטיגוניזם, גם לי יוצא לשמוע. זה מעורר בצדק אנטיגוניזם, אבל יש לאולמרט זכות להביע את דבריו, אבל הציבור יחליט אם הוא רוצה לראות אותו בסלון או לא רוצה לראות אותו בסלון. זאת אומרת, אתה אומר, זה לא קשור מה אני חושב, זה קשור מה הרייטינג אומר, מה הציבור בבית אומר. אבל על זה מזמינים אותו, למה מזמינים אותו? יודעים שהוא ינגח את ביבי ועל דברים שהוא בעצמו הורשע, וזה קצת מגוחך, אבל שוב, מה שמדבר זה הרייטינג, והתקשורת בוחרת אנשים על סמך רייטינג ועל סמך עניין. זה לא פעם ראשונה שאסירים בעבר הוזמנו לתקשורת לדבר וגם רוצחים, אפרופו יגאל עמיר. אז תודה לך, אלי. אתה יודע, אני רוצה לצאת עכשיו לאלי נחת כאן מימיני, שאתה תגיב לדברים שאמר כאן אלי שקו. אתם בבית, כמובן, אנחנו מזמינים אתכם להיכנס כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, להצביע ולהשפיע. ואני גם אדגיש, אני יודע שזה קצת מבלבל, יש לנו כאן אלי ואלי, תנסו לשים לב שאתם לא מצביעים למתמודד, שאתם לאו דווקא, כמובן, שקו ונחת, אז תשימו לב באמת שאתם שמים לב למי בדיוק אתם מצביעים. אז רבותיי, יש לכם עכשיו את המספר דקות שלכם לדון בלי הפרעה שלי. אמרת לי שאני אענה לו, לא? נכון, נכון, אתה תוכל לענות לו, ומשם תמשיכו ממש את הדיון שלכם, בבקשה. 100%. אז אני לא חושב שחזות הכל זה הרייטינג בטלוויזיה.
אם חזות הכל, כמו שאומר ידידי, זה הרייטינג בטלוויזיה, מחר אנחנו מביאים לפה את הטרוריסטים שביצעו את פעולות הטרור הכי גדולות ונשארו בחיים להביע את עמדתם, את המשפחות שלהם, את משה קצב, את יגאל עמיר. אני שכח שאני עוצר אותך. שנייה אחת, לא, אל תעצור אותי. אני חושב שללא ספק אנחנו לא נמצאים במקום שבו הרייטינג קובע הכל. גם אם הצופים בבית לא מודעים ולא יודעים, בסופו של דבר יש רגולציה. והרגולציה היא זו שמחליטה, יש את מועצת הכלבים והלוויין, יש את רשות השידור, והיא קובעת אלו תכנים הולמים, למשל לצפייה לילדים, כן, למבוגרים. כן, אבל תן לי להשחיל לכל... מילה רגע. שנייה אחת, אני... לא הפרעתי. לא, לא, אני... עוד מעט תשחיל. אוקיי, יהיה בסדר, אני... יהיה בסדר. איזה דברים הולמים לצפייה בשעה 8 בערב, איזה דברים הולמים לצפייה ב-10 בערב, ומה הם תוכניות בוקר. אוקיי? גם אם זה שקוף בעינינו, ישנה מועצת כבלים ולוויין, ויש אנשי כן, רגולציה אבל עכשיו, בכירים, שעומדים אתה... בעצם וקובעים אילו תוכניות ותכנים ראוי, שנראה ללא בעצם... ספק לנושא של מוסר. אבל אנחנו בדיון יש... עכשיו, ואתה, לא, אנחנו בדיון, לך, אבל אתה, לא, אבל אתה עכשיו נותן את שונום, אני רוצה לשאול על ג'קי בן זקן, אתה מגיע מאשדוד, האם ג'קי בן זקן, שישב בצוהר, האם אתה חושב שהוא רשאי לדבר היום, שהוא ראוי שהוא ידבר בתקשורת? קודם כל, כן לא אני אמור לקבוע את זה, אלי. לא, אני שואל אותך, זה נושא לך. הדיון. לא אתה מגיע מאשדוד, האם ג'קי בן זקן רשאי לדבר, ומבחינתך ראוי שהוא ידבר וייתן לילדים איזשהו ערך מוסף, אף על פי שהוא ישב בצוהר והוא הורשע בפלילים, ואתה נמצא במקום הזה, ואתה מכיר אותו אישית. אתה שם לב שרק אתה מדבר ואתה נותן לדבר? לא, אז אני אשמח לתשובה, כי זה דיון בעצם. לא, זה לא דיון. אתה נתת נאום, אחרי זה אני עונה לך בתור נאום, אבל לא משנה, זה לא עניין. האם אתה נותן לג'קי בן זקן? לא, אני בא לקבוע את המוסכמות. אבל אני שואל אותך. אבל אני עונה לך. אתה לא מקשיב. לא, אתה נשמע לי כועס, אנחנו בדיון. אני נשמע כי מטריד אותי בפעם הרביעית במשהו שאני באמצע דבריי. האם ג'קי בן זקן, אתה נותן לו, אתה אומר תדבר או לא? תגיד לי, רק זה מעניין אותי. כי זה משהו שקשור אליך ואתה מקורב אליך. תלמד בבקשה להקשיב, ידידי. אני מקשיב, אני מקשיב. תלמד להקשיב. אני מקשיב לגמרי. יש אנשים שאמורים לקבוע את רמות המוסר. לא אני ולא אתה נקבע כרגע. מה אתה חושב אישית? זה לא רלוונט, זה לא השיח כרגע מה אדון שקו חושב ומה אדון נחת חושב. אני חושב, לדעתי, שיש קטגוריה מסוימת של אנשים שבקצה אחד נמצא, לא יודע, יגאל עמיר, משפחות טרור, משה קצב ואנשים אחרים. מה ההבדל בין ג'קי בן זקן לבין אולמרט, לדוגמה? אתה לא מקשיב. אתה לא מקשיב. לא, אני רוצה רק שתגיד לי, למה אתה לא עונה לי? אז אין הבדל מבחינתך, מה אתה עושה ממני? אבל מה אתה חושב? האם אתה נגד? האם אתה נגד גם שג'קי בן זקן היום יהיה בתקשורת וייתן נאום למען הדור הבא, למען הספורט, למען... כשאני אתן ראש מועצת כבלים ולוויין, אנחנו נדבר. כרגע אני מסביר לך איזשהו מתווה מבחינתי, שלא הכל שחור והכל לבן. מה זאת אומרת? תנסה בבקשה להבין את זה. לא, לא, זה אני רוצה להבין מה אתה אומר. אז אם שנייה אחת תהיה בשקט, שנייה אחת, תמלא את פיך מים, לרגע, ותיתן לי להשלים שני משפטים, אולי תקשיב לסוף דבריי. אבל אתה בורח מהשאלה. רק תתמקד, תענה לי על השאלה. אני לא מתקרב אותך שום שאלה, אני לא באתי לענות על השאלות שלך. אני באתי להציג עמדה. אני שואל אותך על דוגמה מאשדוד, על ג'קי בן זקן, האם כן או לא, רק תענה לי. תקשיב, זה לא יומן. בוא אתה תדבר, ידידי, אני מקשיב לך. לא, לא, אני... הדיון הוא... רבותיי, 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 אני רואה שזה באמת הופך להיות דיון מאוד מאוד סוער. זה לא דיון. אנחנו, אז אנחנו נעשה את זה... הוא נכנס לדבריי כל פעם, לדבריי כל שנייה, לא נותן לי להשלים משפט. אז בוא ניתן, אז בוא אני עכשיו נעל את זה וניתן לכם שאלה, באמת אנחנו, אין לנו הרבה זמן לצערי, אבל אני אתן לך עכשיו לשאת את דבריך, תענה לו עכשיו על השאלה מבחינתך. עוד פעם, תן לי כמו שנתת לו, להביא את דבריי. נכון, אמרת, okay. תתן לי בבקשה, להגיב, והוא לא נתן לי להשלים שלוש מילים ברציפות. בבקשה. עוד פעם, מבחינתי יש אנשים, אנשי מקצוע, ובין אם זה אנשי פוליטיקה, בין אם זה אנשים שזו מומחיותם בתחום הרגולציה, שיש כללים, שכללים האלה כבר קבועים, מה כן עולה, בין אם זה ברמת העריכה של כל תוכנית, ובין אם זה ברמת הרשות השידור והמנגנון, שקובע מי ומה אלו תכנים יהיו שם. אני אומר שנדבך נוסף לאותם התכנים, כמו שלא יציגו נושאים של אירוטיקה בשעה 10 בבוקר, ולא יציגו תחומים של פורנוגרפיה בשעה אפילו 11 בלילה, כי אנחנו בטלוויזיה הממלכתית שלנו מבינים שזה חלק מהסלון שלנו וחלק מהצפייה שלנו, אנחנו רוצים לדעת שהטלוויזיה היא נקייה מבחינת הערכים. מי קובע את הערכים? מי שם את הגבולות? אדון שקו חושב שהוא יודע, אני לא יודע. אני רק אומר דבר נורא פשוט. לא דינו של עבריין שהוא רוצח, טרוריסט, עבריין סדרתי, עבריין מין, כדינו של מישהו שעבר עבירת בנייה בבנייה הלא חוקית בבית שלו, או מי שעבר ברמזור אדום. תודה רבה לך, אלי. הדברים אכן ברורים.
ואני רוצה עכשיו לתת לכל אחד מכם 30 שניות אחרונות לסכם את דבריו לצופים בבית ללא הפרעה. אז אלי שקו, אליך עכשיו 30 שניות אחרונות בהחלט להביע את דבריך לצופים בבית, ומיד לאחר מכן 30 שניות בלבד ללינחת. אז אלי שקו, בבקשה, נתחיל איתך, 30 שניות. קודם כל, צר לי שהוא לא ענה לי על השאלה, זה היה מעניין אותי לשמוע, מכיוון שהוא מקורב היום לעיר אשדוד, ורציתי לשמוע משהו שהוא נוגע בו, אבל לא קיבלתי תשובה. אני עדיין חושב לגמרי שצריך לתת זכות, כל עוד החוק מאפשר לאנשים להביע את דעתם, גם אם הם הורשעו בפלילים, יש להם זכות אלמנטרית, וזה קיים. רגע... תודה רבה לך, אלי. תודה. לצערי תם זמנך. תודה רבה. אלי, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות, בבקשה לצופים. מה שידידי אינו מבין, שלא כל החיים שלנו מוסדרים בחקיקה, לא בחקיקה ראשית ולא בחוקי יסוד. ישנם כללים, ישנם כללי אתיקה, ישנם תקנות משנה ויש רגולציה. זה משהו שאדון לא מבין. כי אף אחד לא יורד לרזולוציה של חקיקה ראשית שיקבע בה עם אדון משה אבוטבול או איציק כהן, כן או לא יכול להיות מופיע, להופיע בטלוויזיה. אני סומך את ידיי על חברי הכנסת, על הרגולטורים בעניין הזה, ואם הרגולטורים לא יעשו את עבודה כמו שצריך, אז חברי הכנסת, מן הראוי שכן יעשו את זה, ויקבעו את הכללים שלא יהיה כולם כן או כולם לא, אלא הכל צריך להיות על פי מידותיו. תודה לך, אלי, תודה לשניכם, אלי ואלי, אלי נחט ואלי שקו, אכן דיון מאוד מאוד סוער. וכמעט שלא הזכרנו אתכם, אבל התגובות שלכם מעניינות במיוחד. אנחנו מזמינים אתכם להמשיך גם להגיב לנו מה אתם חושבים לגבי הסוגיה הזו. אנחנו סיימנו את האימות הראשון שלנו להיום, ומיד אחרינו, מיד אחרי ההפסקה, נחזור אליכם עם אימות נוסף בנוגע לפיקוח על מוצרי בסיס. מאוד מאוד מעניין, גם נלמד כמה דברים על כלכלה. יישארו עמנו. חזרתם אלינו תוכנית האימות, אנחנו כאן בפארק הלאומי ברמת גן, ואנחנו עם האימות השני שלנו להיום, פיקוח על מוצרי בסיס, במיוחד לאור, אתם יודעים, משבר הקורונה, משבר כלכלי מאוד חריף, יש הרבה אזרחים שהיו רוצים אולי לראות את המחירים מפוקחים, אבל חלקנו לא יודעים בדיוק מה המשמעות הכלכלית של הדבר הזה, זה נשמע מאוד טוב, אבל יכול להיות שמדובר גם במעשה שעלול להזיק לנו. נמצאים איתנו שני אורחים שינסו לשכנע אתכם האם צריך לפקח על מוצרי בסיס או לא צריך, ואנחנו כרגיל מזמינים אתכם כבר עכשיו להיכנס לאתר או לאפליקציה ולהתחיל להיערך להצבעה. אז בואו נכיר את האנשים שינסו לשכנע אתכם באימות השני. שלום לך, יונתן. שלום, שלום. בוא תסביר טיפה כן על עצמך לצופים בבית. יונתן סרושקין, ראש האגף הכלכלי חברתי בליכוד וחוקר בפורום קהלת. הבנתי, התחום ההתמחות שלך בין היתר זה גם הנושא הזה של פיקוח מחירים. הבנתי, נהדר. דור, מה שלומך? ברוך השם. בוא תסביר גם אתה טיפה מאיפה אתה מגיע אלינו, במה אתה עוסק. אני דור רמי, אני בן 32 בפתח תקווה, אני עובד באוניברסיטת בר אילן, ופעיל בתא להביא גלעד של הליכוד בבר אילן. הבנתי אותך, נהדר. אז ניתן עכשיו לכל אחד מכם 90 שניות ראשונות להביע את עמדתו לצופים בבית. כמובן, בזמן הזה אתם כבר מוזמנים להתחיל להצביע. דור, אנחנו נתחיל איתך. 90 שניות ראשונות לפנות לצופים ולהסביר מה עמדתך לגבי פיקוח על מוצרי בסיס. בבקשה. עמדתי היא בעד פיקוח המחירים, במיוחד בעידן של הקורונה, שהמצב הכלכלי נמצא בשפל של הרבה מאוד אזרחים. אנחנו רואים, קודם כל, אם אנחנו מדברים על מוצרי יסוד, שזה לחם, ביצים וכל המוצרים שכל צריך להיות בכל בית בישראל. דבר אחר, אנחנו מדברים על התקופה של הקורונה, המסכות, האלכוג'ל, גם הכפפות, זה דברים שגם צריך להיות פיקוח המחירים. פיקוח נועד לא רק למחיר, בוא נגיד לזה, לא רק הזול ביותר, כי זה לא תמיד יהיה הכי זול, אבל נועד כדי שאנשים ידעו מה יהיה המחיר, שלא יצטרכו לעשות עכשיו סבב בין כל מקומות, למצוא דבר שהשוק הפרטי לא ידאג לעלות תעריפים, כמו שאנחנו ראינו את זה במקרים דומים, בדברים כאלה, לכן צריך להיות פיקוח על כל המחירים, גם אם זה תרופות גם. אני אומר, קורה שיש לעשות גם פיקוח מחירים גם בתרופות. היום יש הרבה מאוד מטופלי קנאביס רפואי שסובלים מחלות כאלו השונות, שאין להם כסף לשלם על המחירים הגבוהים שיש כרגע על הקנאביס הרפואי. המדינה צריכה לעשות במקרים מסוימים לדאוג לבריאות הציבור, לעשות פיקוח על המחירים, כשהציבור באמת יוכל לחיות לאורך זמן ובריא. תודה רבה לך, דור. מיד נשוב אליך להמשך הדברים. יונתן, אותו הדבר בדיוק. 90 שניות ראשונות להביע את עמדתך, בבקשה. תודה. אז דבר ראשון, אנחנו צריכים להבין מהו פיקוח מחירים. פיקוח מחירים זה לא איזשהו קסם שבה הממשלה באה ואומרת, סקית חלב עכשיו תעלה 3 שקלים ופופי עולה 3 שקלים. פיקוח מחירים
זה מצב שבו המדינה לא יוצרת משהו, אלא אוסרת על משהו. זה מדינה שבאה ואומרת, אסור למכור מעל למחיר מסוים, שיש מחיר מקסימלי. עכשיו, יש הבדל בין דמוקרטיות לדיקטטורות. בדיקטטורות, המדינה יוצרת מחסור, ראינו את זה בתורים בלחם בוונצואלה, בברית המועצות, בכל המקומות האלה. למה? כי יש פיקוח מחירים. המחיר נמוך מדי, לא כדאי לייצר הרבה, נוצר מחסור, העניים בטח לא מרוויחים מזה. במדינות דמוקרטיות כמו ישראל נוצר מצב טיפ-טיפה שונה. כי ברגע שהמדינה מרגישה מחסור, והנבחרים רוצים להיבחר שוב, הם הולכים ליצרנים ומתחננים שייצרו יותר. אז מה היצרנים עושים? דוחפים על הממשלה להעלות מחיר. הלחם בישראל יקר פי 2 מבארצות הברית. הביצים בישראל יקרות פי 1.5 מאירופה, ופי 2 מארצות הברית. כל דבר שהוא מפוקח יקר יותר. למה? כי פוליטיקאים במדינות דמוקרטיות תמיד יעשו דיל עם יצרנים שפיקוח מחירים יעלה למעלה. ברשותך שנייה אחת נוספת, היה רעיון עם ראשי קרטל הלחם. מוצר מפוקח, וראשי הקרטל אמרו לתקשורת, אני מעדיף פיקוח. למה? כי בשוק חופשי אני צריך לשכנע מיליון אזרחים שהלחם שלי טוב וזול. במצב מפוקח אני צריך רק לשכנע פקיד אחד. תודה, תודה לך, יונתן. באמת זמנך תם, אבל הדברים באמת מאוד מעניינים. אני מיד אשוב אליך. אתם בבית, מה אתם חושבים עד עכשיו? צריך לעשות פיקוח על מוצרי בסיס? או לא צריך? תכתבו לנו בתגובות, אנחנו רוצים גם לראות את ההצבעות שלכם. זה מאוד מאוד חשוב למתמודדים ולכולנו כאן. דור, אני רוצה לחזור אליך. אתה שומע את פתיחת הדברים של יונתן. הוא אומר לך שפיקוח על מחירים לא רק שלא עוזר, הוא גם מזיק. איך אתה עונה לטענה הזו? כמו שהוא אמר, המצב במדינת ישראל הוא טיפה שונה במדינות אחרות. אנחנו מדינה מאוד מיוחדת. אנחנו לא מדינה כמו ארצות הברית או כמו אירופה. אצלנו באמת, אם אנחנו לוקחים דברים שבשוק הפרטי, לאו דווקא ירדו. אין הוכחות שבשוק הפרטי המחירים ירדו. אם אנחנו מסתכלים על זה במחירי, בדבר הבעייתי, באותה של מדינת ישראל, מחירי הדיור. מחירי הדיור, מחירי השוק של המחירה, מחירי הדירות, קניית דירות והסחירות, אין מהם פיקוח רציני. ואנחנו רואים את המחירים במשך מעל עשור עולים ועולים ועולים ועולים. אנחנו רואים את זה כל הזמן. גם עכשיו, אם אנחנו מדברים על תקופה של הקורונה, בתחילת הגל הראשון, לא היה פיקוח על האלכוג'ל, לא היה על המסכות, אנחנו רואים את המחירים של האלכוג'ל, שהמסכות היו בשמיים. אתה רוצה לקנות מסכה רב פעמית, הייתה לך בין 50 שקל ל-100 שקל, שהיום הוא ל-10 שקלים. אנחנו צריכים... אני לא בטוח שזה קרה בגלל פיקוח על המחירים. אז תן לי רק לסיים את דבר, אני אומר, אנחנו צריכים לדאוג גם לפיקוח וגם ליבוא של סחורה. כמו שראינו, הוא דיבר על הביצים, רגע שהביצים, הם לא רוצים, הענף הישראלי של הביצים לא רוצים שתי פעולה, מהווים ביצים מאירופה. יש אמצעים להתמודד עם הדברים האלה. אנחנו לא חייבים להיות, כמו שהוא אמר, בובה שחוט על מונופולים ישראלים של ייצור ביצים ולחם. אוקיי, אם אי אפשר בישראל באמת ליצור לחם או במחיר הזה, או אנחנו נמצאים משהו במצב של, כמו שראינו במסכות, שהיה חוסר מחסור, אז מייבים. אז אתה נותן פה איזה פתרון מעניין של תמהיל, של יבוא שיעמוד במחיר המפוקח, אם הבנתי נכון. נכון. הבנתי אותך, אז... יונתן, הצעה מעניינת לכאורה, אני רוצה לתת לך להגיב על הדברים, אבל מיד לפני כן אני אעזוב אתכם כאן לבד ואתן לכם מספר דקות לדבר ביניכם. אתם בבית לכם, כמובן שאת התפקיד הכי חשוב, אנחנו רוצים לראות ולשמוע מה אתם כותבים בתגובות שלנו ולמי אתם מצביעים יותר, זה הכי חשוב לנו. כנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, מי מכם שלא נכנס עד עכשיו, הצביעו והשפיעו. רבותיי, בבקשה, במה שלכם. אני באמת רוצה להתייחס לנושא של מצב החירום. במצב החירום, בהתחלה נוצר מחסור. המסכות והאלכוג'ל באמת היו יקרים. המחירים הגבוהים תמרצו אנשים לייצר ולייבא מסכות. אבל במקביל, מרב מיכאלי הציע שיהיה פיקוח על מחירי המסכות. עשו ועדה, מה הייתה ההמלצה של הוועדה הזאת? שמחיר מפוקח של מסכה לא יהיה מתחת ל-3 שקלים ו-40 אגורות, כי זה מה שהיצרנים מוכנים לעשות. מה קרה בפועל? לא עשו פיקוח, השוק החופשי נכנס לתמונה, והיום אפשר לקנות מסכה ב-30 אגורות. פי 11 פחות ממה שפקידים ויצרנים תכננו שאנחנו נשלם. העניין הזה של הכנסת פקידים ולוביסטים לתוך המנגנון של מה יהיה המחיר, יוצר מצב שבו המחירים יותר גבוהים. זה בדיוק מה שקרה עם מסכות, זה בדיוק מה שקורה עם לחם, זה קורה עם ביצים, זה קורה עם חלב, זה קורה אגב עם ארטיקים בים. אם מחר תהיה הצעה שארטיק בים יעלה 3 שקלים, המוכר של הארטיקים לא יבוא, יבוא אליו הפקיד שקבע, אמר למה אתה לא בא, הוא יגיד המחיר נמוך מדי,
המחירים יעלו, ובסופו של דבר יהיו יקרים יותר מהמחיר היקר של הארטיק בים. אין מתנות חינם. המדינה לא יכולה לייצר ערך לאנשים, ערך לצרכנים, על ידי כך שהיא תקבע את המחירים שאמורים להיות. יוני, ברשותך, אני אענה לך. קודם כל, כמו שאמרת, על המסכות ומחירים הירודים, אני חשוב מאוד לציין שאני אומר פיקוח על מחירים, זה לא רק על מחירים, זה פיקוח גם על המוצרים עצמם. שהמוצרים עצמם עמדו בפני התקנים. לצערנו, יש היום מסכות שהן לא באמת עובדות אחרי התקנים. כל מיני מסכות עם שסטום, שלמעשה זה לא באמת מגן. אנחנו צריכים לדעת שכל דבר שאנחנו מביאים, בין אם נדבר על המסכות, בין אם נדבר עכשיו מזון לתינוקות. סתם אני זורק דוגמה. צריך שהמזון לתינוקות יהיה מותאם לפי התקן הישראלי, שאנשים ישמרו באמת על הבריאות שלהם. שהאוכל המפוקח, המזון המפוקח, המוצר הבסיסי, הוא יהיה על מזון בריא. כי למעשה, ברגע שאתה קובע שהבריאות של הציבור תהיה טובה יותר, ציבור בריא יותר, הוא מפיק אותה תועלת למשק ובעתיד. זה לגבי הפיקוח של המוצרים עצמם. עכשיו, הזכרת את הקטע של הים. אני הייתי בים לפני שבוע, שבועיים, ראיתי באמת באיזשהו חוף שיש פיקוח על הכיסאות. מחירי כיסאות לא עולים יותר מ10 שקלים, 10 שקל לכיסא. כשאני אוכל פעם, זה היה עולה 20-30 שקל לכיסא. אז עכשיו, באמת, ואין מחסור בכיסאות, אני יכול להגיד לך. אני משוכנע שיש מחסור בכיסאות בתקופה שלא היית, אבל אני רוצה להתייחס לעניין הזה של שקודם אמרת על הבריאות. אני לא יודע אם ניסית אי פעם לייבא מוצר לארץ או להתמודד עם מכון התקנים. אם מכון התקנים היה צריך לבדוק כל מסכה, מסכה, אז דבר ראשון, לא היה לנו מסכות לאורך המשבר, היינו מקבלים מסכות, לא יודע מה, בינואר 2023, והם היו עולות 25 שקלים, כי אף אחד לא היה יכול להרשות לעצמו את הבדיקות והעלויות של מכון התקנים. אותו דבר, מטרנה הייתה הדבר, או רמדי, או איך שלא קראו לזה, הדבר הכי מפוקח. וכל המפקחים פספסו את זה. ומה קרה? גם המחירים היו גבוהים יותר בגלל הפיקוח, גם האיכות הייתה יותר נמוכה. ואני אתייחס לי על העניין של האיכות. ברגע שיש מחיר מפוקח, והמחיר המפוקח הזה הוא נמוך, ליצרנים אין תמריץ לא לבדוק את עצמם, לא לעשות תקנים, אין להם תמריץ לייעל את התהליכים שלהם. אין להם כלום, הם יודעים, הם מייצרים, הם מקבלים את הקוסט פלוס שלהם כמו שהמדינה קבעה. בגלל זה אנחנו אף פעם לא מייבאים שום דבר ממדינות עם פיקוח מחירים, כי הם לא מייצרים שם שום דבר טוב. רק תחרות אמיתית יכולה לייצר מוצרים איכותיים. והפיקוח מפריע לזה. אז איך אתה מסביר את, כמו שציינתי קודם, את המחירים של את מחירי הדיור, שאלה מפוקחים והולוקו ברמה כזאת גבוהה? מצוין. מחירי הדיור הם גבוהים לא בגלל שאין עליהם פיקוח, אלא כי אין מספיק דירות, בגלל שהרגולציה לא מאפשרת לבנות יותר ויותר לגובה, אז מחירי הדירות, בגלל שיש מחסור בדירות, המחירים עולים. אם יהיה פיקוח, זה לא ישתפר. כמות הדירות לא תגדל אם קיים פיקוח. להפך, כמות הדירות תקטן. כי אם אני עכשיו יזם, ואני יודע שאם אני אבנה עכשיו דירות, אני אקבל רק 3,000 שקל על שכירות ולא 4,000, אני לא אבנה. הפיקוח לא יוצר דירות יש מאין. נכון, יזמים אנחנו יוצרים דירות. שנייה. ועל המצב הקיים שקיים היום, שבו מחירי הדירות נראים גבוהים יותר, מה יקרה אם יש פיקוח? אנשים יעזבו את השוק. הם יגידו, אני אפצל את הדירה, או שאני לא אשפץ אותה. הרי אם עכשיו יחייבו אותך על הדירה שלך, אם יש בבעלותך דירה, להשכיר אותה ב-50% פחות. אתה תשקיע בה? לא, אתה תגיד, אני אתן לבן דוד, או שיבצר שוק שחור גדול. אבל מה שלא יקרה זה שהיצע הדירות לא יגדל. פשוט אנשים לא יבנו אם יהיה פיקוח על מחירי הדירות. קודם כל, יש מדינות באירופה שבהן מחירי השכירות כן מפוקחים. ואלה מדינות קטסטרופה, זה בניינים בברלין, קטסטרופה לגור שם, כל הדירות מתפרקות. באנגליה, 20% ממחירי הדירות עם דיור ציבורי, אנשים חיים בפחי זבל שלא יאמנו. פיקוח מחירות וכל הכלכלנים מסכימים על זה, זה אחד הדברים שיש הסכמה גורפת בין כל הכלכלנים, שפיקוח על מחירי דירות זה משהו שיותר, שהורס את העיר ביעילות יותר טובה מהפצצה. בניו יורק יש פיקוח מחירים, אז אנשים גרים בדירות לא יעילות, והדירות הלא מפוקחות גרות הרבה יותר. ומה הבעיה הנוספת? שלא נוצרות יותר דירות, כי ברגע שאין פיקוח, אין בנייה. ושכונות הופכות לשכונות. אני לא מסכים איתך בעניין הזה, אבל רציתי לדבר איתך על נושא אחר, על פיקוח מחירי הקנאביס הרפואי. פה אנחנו יודעים, אנחנו עד לפני שנתיים, אנשים חולים היו מקבלים את הקנאביס הרפואי, ובאמת מחיר מפוקח. היו משלמים ליצרן, לא לבית מרקחת, ישיר ליצרן,
למגדל, שאין לו סכום מסוים, מקבלים לפי הכמות שנקבע להם על פי הרישיון. כיום, זה הולך לפי כמובן הכמות, אבל המחיר קפץ בין פי 2 לפי 3. אם חולה סרטן לא עלינו, שמקבל 100 גרם, היה משלם בעבר 370 שקל, היום הוא צריך לשלם באזור 3,500 שקל לתרופה. זה לא הגיוני שאנשים שחולים, אנשים שנפגע בריאותם, ישלמו מחיר כזה גבוה, עוד לא תגיד על מוצר שבאמת היצרן אומר זה יצרן שגדל, מוצר שגדל מהאדמה. וזה כן צריך פיקוח. אני, לא צריך פיקוח. אני מסכים איתך שהמחירים גבוהים, אבל למה הם גבוהים? כי יש פיקוח. כי אני לא יכול לגדל בבית קנאביס ולמכור לך. זה בדיוק העניין. רבותיי, בגלל שהשוק מפוקח, בגלל זה המחיר גבוה, לא להפך. לצערי הרב, כמעט תם הזמן, ואני באמת רציתי לתת לכם עוד טיפה זמן. אנחנו מיד נעבור לסיכום של 30 השניות של כל אחד ואחד מכם. באמת, דיון סופר מעניין, ואני מקווה שאתם בבית הצבעתם והשפעתם, ויש לכם עוד דקה אחרונה להצביע ולהשפיע מי מבין המועמדים כאן שכנע אתכם יותר. דור, אני רוצה לתת לך לפתוח 30 שניות אחרונות בהחלט, לפנות לצופים בבית ונסות לשכנע אותם. בבקשה. כמובן, אני אומר שאנחנו צריכים פיקוח על מחירים במוצרים שהציבור חייב אותם. חייב אותם כמוצרי יסוד, אם זה לחם, ביצים, או מוצרי בריאות, כמו תרופות מסוימות, במיוחד עם הקנאביס הרפואי, שאני אישית כמטופל מאוד נפגע מזה, אז אנחנו רואים בזה מאוד פגיעה אנושה, וזה פוגע הרבה מאוד באוכלוסיות מוחלשות. אוכלוסיות שאין להם כסף לשלם על המוצרים האלה, הם או שהם לא יאכלו, או שהם יקנו מוצר זול ולא בריא, וזה אנחנו רוצים להגיע לציבור שהוא בריא. תודה רבה לך, דור. יונתן, אותו הדבר בדיוק. 30 שניות אחרונות בהחלט לפנות לצופים, בבקשה. לצערי, אמיתי לא מבין את הסיטואציה שהולכת פה. מחירי הקנאביס גבוהים בגלל שיש פיקוח, ומחירי הלחם והביצים גבוהים כי הם מפוקחים. דברים שהם לא מפוקחים, הם זולים, כי השוק מספק את הסחורה. אנחנו קונים מסכה ב-30 אגורות, כי אין עליה שום פיקוח. אלכוג'ל עולה 10 שקלים או 5 שקלים, כי אין פיקוח. אני, יש פיקוח עליי, אני לא יכול למכור לך קנאביס רפואי, אני רוצה. יש לי שדות של קנאביס מאחורי הבית, אני רוצה למכור לך קנאביס ב-12 שקל לגרם. תודה רבה לך, יונתן. הדברים אכן ברורים ואכן החכמנו. אני מקווה שגם אתם בבית למדתם עוד דבר או שניים על כלכלה. אז תודה לשניכם, ואנחנו סיימנו את האימות השני שלנו להיום, כאמור כאן בפארק הלאומי רמת גן, ומיד אחרינו, סוגיה אחרונה שממש משגעת את כולם בזמן האחרון, נחל האסי, משחררים את האסי, המחאה שכבר כולנו שמענו עליה, לגבי קיבוץ ניר דוד והנחל שעובר במרכזו. הפסקה קצרצרה, יישארו עמנו, באמת שזה שווה. חזרתם אלינו תוכנית האימות כאן בפארק הלאומי ברמת גן, ואנחנו עם האימות האחרון שלנו להיום, אימות שאני בטוח שחיכיתם לו לאורך כל התוכנית, משחררים את האסי, המחאה שבאמת ממש משגעת את כל המדינה. נחל האסי כאמור נמצא בצפון ועובר בתוואי שלו בתוך קיבוץ ניר דוד, שלא מאפשר כניסה לציבור הרחב, אלא אם כן אתם נכנסים לשם במסגרת צימר או נופש, ואז אתם צריכים כמובן לשלם כסף על מנת להיכנס לנחל. הדעות חלוקות, האם הנחל הזה שבאמת נשמר בצורה נהדרת על ידי אותו קיבוץ, צריך לשמש את תושבי הקיבוץ והנופשים בלבד, או שמה הוא צריך להיות פתוח לכל הציבור בישראל. הבאנו איתנו שני חברים שרוצים מאוד מאוד לשכנע אתכם, לגבי הסוגיה הזו, ואנחנו מזמינים אתכם כבר עכשיו להיכנס לאתר ולאפליקציה, להתחיל להיערך להצבעה, לא תרצו לפספס. קודם כל אני רוצה להציג אותך. שלום דיוויד, מה שלומך? מצוין, מה איתך? בסדר גמור, בוא תסביר לנו מאיפה אתה מגיע. הבנתי שאתה לא ממש מגיע אלינו מהצפון, אבל בכל זאת אתה רוצה לבוא ולדבר ולהביע את עמדתך לגבי הסוגיה הזו. כן, אני גר בתל אביב, ולא סתם בתל אביב, בדרום תל אביב. אז בחלק הכי רחוק מהצפון של תל אביב. הבנתי אותך. ובכל זאת, איך אתה, דיוויד, מתקשר לסוגיה הזו של נחל האסי? כן, תראה, זה נושא של זכויות קניין. זה לפי דעתי לא נושא צער. באספקט הצער, בתור סכסוך שכנים, זה לא ממש מעניין אותי. אבל זה כן מעניין מבחינת איך שאנחנו מסתכלים על זכויות קניין, בגלל שזה אחרי זה גם תקף לנושא של מחצבים וגז וכן הלאה. הבנתי אותך, אז מיד אנחנו ניתן לך לפתוח את דבריך, ואני רוצה להציג את המתמודד השני שלנו, שהגיע מהצפון הרחוק במיוחד, רותם שפירו, שלום לך. שלום. בוא תספר לנו מאיפה אתה מגיע. אני מגיע ממושב כפר יחזקאל. בוא תספר טיפה לאלה שלא מכירים בבית, איפה זה כפר יחזקאל? כפר יחזקאל זה ליד אפולה, בין אפולה לבית שאן. הם ממש קרוב לניר דוד, לסערה. אתה ממש ממובילי המחאה של משחררים את האסי, נכון? אני מראשי המאבק, כן. בוא תספר לנו מעט
מה כללה המחאה שלכם עד כה, במה אתה השתתפת באופן אישי? בעצם המחאה כללה בינתיים מספר רב מאוד של רעיונות, הפגנות מאוד גדולות בשערי הקיבוץ, כניסות לתוך המים, הפגנות גם ספונטניות מהשבוע. מה המצב נכון להרגע? שאנחנו מדברים על הימים, השבועות האחרונים, איפה אנחנו עומדים? הבנתי שהיה ניסיון לבצע איזשהו גישור, שטווי או קטע מסוים מתוך הנחל ייפתח, נכון? לצופים, לציבור בבית, בכל ישראל, ואתם סירבתם למתווה הזה, אתם רוצים שכל הנחל ייפתח כולו לציבור הרחב, נכון? זה לא שסירבנו למתווה הזה, המתווה הזה הוא לא הגיוני, כי המתווה הזה אומר ש-50 איש ביום יוכלו להיכנס. עכשיו, אם נגיד שאנחנו פותחים את כל ימי השבוע, נעשה חשבון קצר, יצא שיקח 490 שנה עד שכל אזרחי ישראל יוכלו ליהנות ממשאב טבע שהוא ציבורי. וזה לא הגיוני. הנחל הוא לא של הקיבוץ, בטאבו הוא לא של הקיבוץ, הנחל הוא של עם ישראל, של מדינת ישראל. אז עם הדברים האלה, אני רוצה לתת לך לפתוח את דבריך ב-90 שניות ראשונות אל הצופים בבית, ומיד אחרי זה, דיוויד, תהיה לך אפשרות ל-90 שניות משלך, להסביר למה אתה מתנגד למחאה. אז בבקשה, רותם, 90 שניות לצופים, בבקשה. בעצם, אז נחל אסי עובר בניר דוד. חשוב לדעת שהנחל היה לפני הקיבוץ. כל הטיעונים האלה שהייתה ביצן, זה לא נכון. תפתחו מפות, היה נחל לפני הקיבוץ. הקיבוץ בית יושב על הנחל, חומה ומגדל, מכובד מאוד, לא מזלזל, אבל הנחל צריך להיות פתוח לכולם. לפני יומיים היה מכתב של היועמ"ש, שאומר בעצם שהנחל הוא משאב טבע ציבורי, ואפילו אם צריך לעבור במשבצת של הקיבוץ בשביל להגיע לנחל, אפשר לעבור, והכל בסדר, וצריך לכבד את הפרטיות של הקיבוץ, זה נכון, אבל אי אפשר למנוע בצורה גורפת הגעה של אזרחי ישראל למשאב טבע שהוא ציבורי. תודה רבה לך, רותם, אז מיד אנחנו נשוב אליך. דיוויד, יש לך עכשיו את ההזדמנות שלך, 90 שניות ראשונות, להסביר למה אתה מתנגד למחאה הזו. כן, תראה, אני חושב שהנושא של נחל אסי ברזולוציה הבסיסית שלו של סכסוך שכנים זה נושא שלא מעניין, ובדרך כלל אנחנו גם רואים שסכסוכי שכנים לא מגיעים לחדשות. מה שכן מעניין בעיניי בהקשר הזה זה השאלה של זכויות קניין. זאת אומרת, איך ייתכן שבן אדם מחזיק איזושהי קרקע משנת 1936, שנת 1937 אף אחד לא אומר כלום, שנת 1938 וככה וכן הלאה וכן הלאה עשרות שנים, ואז אחרי עשרות שנים מסתבר שמה שהוא תפס כשייך לו, או פיתח אותו כשייך לו, באיזשהו סגנון חדש מסתבר שהוא בכלל שייך למישהו אחר. אנחנו רואים את הנושא הזה גם בנושא של, אנחנו רואים את זה גם בנושא של הגז. זאת אומרת, בנושא של הגז גם, תשובה יצאה מתוך הנחה שהוא הולך לחפש ולמצוא משהו ואיזשהו חלק יהיה שייך לו. ונתנו לו את התנאים לפי הנחה שזה לא יקרה וזה לא שווה שום דבר, כמו שהאדמה מסביב לנחל לא הייתה שווה שום דבר ואף אחד לא חי שם. ואז ברגע שהוא מצא את זה, אז פתאום הערך נשאר ואנשים גילו בזה עניין. עכשיו, בצורה כזאת חברה לא יכולה להתקיים, בגלל שאנשים לא ירצו לפתח שום דבר. ומלבד זאת שאנשים לא ירצו לפתח שום דבר, זה גם מייצר מצב שיש מלחמות אינסופיות על משאבים. זאת אומרת, במקום להסדיר בעלות של דברים על ידי רכישה או על ידי קביעת בעלות על משהו חדש, אנחנו נמצא את עצמנו רבים מול השערים, כמו שקורה בשערים של הקיבוץ כל הזמן. אולי אני אריב מול החצר של השכן שלי שאני רוצה להיכנס לחצר שלו, וכן הלאה וכן הלאה. תודה רבה לך, דיוויד. אז אתה יודע מה, אני רוצה להמשיך את דבריך ולפנות אליך בשאלה. רותם, כמובן, לפני זה אני מזכיר לכם בבית, תכתבו לנו בתגובות מה אתם חושבים לגבי נחל האסי. חשוב לנו לדעת מה דעת הציבור בנוגע לסוגיה הזו, מאוד מאוד מעניין. אז רותם, אני חוזר אליך עם שאלה. תראה, מה שאומר לך בעצם כאן דיוויד, הוא אומר, תקשיב, ישבו הקיבוץ ניר דוד על גדות נחל האסי. וניקו אותו, ותחזקו אותו, והשאירו אותו נקי ובמצב בובה מתוקתק. הרי אנחנו בואו לא נהיה תמימים, אנחנו רואים מה המצב של שאר הנחלים בארץ, אנחנו רואים איך הם נראים. ומה שהוא אומר, זאת אומרת, הם טיפחו ושיפצו ועשו את כל זה, ועכשיו בגלל השימור היפה הזה, עכשיו כל הציבור מדפק על דלתם ואומר, אנחנו עכשיו רוצים גם להיכנס לנחל היפה הזה, ומה שהקיבוץ אומר, הם יזהמו אותו לחלוטין. מה דעתך לטיעון הזה? אז אני רוצה להזכיר קודם כל שבנחל האסי זורמים, לא זורמים, יש חיים דגי נוי, שלא ברור איך הם הגיעו לשם, ומן הסתם זה לא הסביבה הטבעית שלהם. אז בואו נזכור שיש דגי נוי, ואיך שהם הגיעו לשם, למרות שהקיבוץ סוגר את שעריו. נמשיך לזה שלמרות שהקיבוץ אומר שהוא פתח וזה, בעצם מי שפתח בשנות ה-90 וביטן את הנחל, היו קק"ל. בשנות ה-90 לקיבוץ לא היה כסף לזה, קק"ל עשו את זה.
זאת אומרת, זה נעשה מכספי מדינה, אתה אומר, זה בכלל לא הקיבוץ השקיע, זו המדינה. יותר מזה, משבר הקיבוצים. בעצם אנחנו חיסינו את החובות של הקיבוצים. אנחנו גרמנו לזה שהקיבוץ ימשיך להתקיים. אז אם אנחנו גרמנו לזה שהקיבוץ ימשיך להתקיים, מן הסתם, זה גם שלנו. יותר מזה, אני אגיד לך, ב-1960 בערך, נחקק חוק המים. חוק המים בעצם אומר שמקורות המים שייכים לציבור. הנחל מעולם לא הוכר לקיבוץ. הנחל תמיד היה משאב טבע ציבורי. בשנת 85 הסדירו את זה שזה יהיה משאב טבע ציבורי. בהנחיה של היועמ"ש רואים שזה משאב טבע ציבורי. תיכנס לטאבו. תכתבו עכשיו בטאבו של האסי, בבעלות מדינת ישראל, מקרקעין יהוד. הבנתי. אז אתה יודע מה, אני רוצה להפנות את מה שאתה אומר. אליך, דיוויד, אתה שומע, מדובר פה, עזוב עכשיו תומך במחאה, לא תומך במחאה. יש חוק במדינת ישראל, חוק המים, מאגרי מים הם משאב ציבורי. לכאורה בכלל לא אמור להיות פה ויכוח, זה החוק במדינת ישראל, וזה מה יש. כן, תראה, אני חושב שלהיצמד, זה מזכיר קצת את הציטוט של יאיר לפיד, שאמר שהוא נגד קנאביס, כי זה לא חוקי. אני חושב שלהיצמד לחוקים בצורה עיוורת זה משהו שבישראל הוא בלתי אפשרי. אנחנו נמצא את עצמנו מגייסים עשרות אלפי חרדים, היינו יכולים למצוא את עצמנו לפני שנתיים, ממלאים בבתי הכלא מאות אלפי צרכני קנאביס. זה שזה החוק כי זה החוק, זה לא נכון, אוקיי. אז אם נתמקד בסיפור של הנחל. כן, אם זה החוק, אז החוק הזה לא טוב. אם בן אדם חי במקום כל כך על פני עשרות שנים ואף אחד לא מבקר את זה, אי אפשר להיזכר שזה לא שייך לו אחרי שהוא חי שם עשרות שנים. הבנתי אותך. אז אני יודע שבאמת מדובר פה על מחלוקת שהרבה מאוד פעמים, וזה המשך לשאלה, יש כאלה שסוברים שהוא מתמקד לא רק בנחל עצמו, אלא ביחסי מזרחים אשכנזים. בהחלט. מעברות קיבוצים. בהחלט. אני רוצה את ההתייחסות שלך גם לנושא הזה, ואחרי זה גם את ההתייחסות שלך, כמובן, רותם. כן, אני חושב ש... קודם כל, אני מסכים איתך ב-100%. זה באמת נושא אתני. אני לא יודע ממש מה להגיד על זה. אתה לא חושב שאולי בכל זאת אז מגיע לעשות איזושהי אפליה מתקנת, אולי נקרא לזה ככה, זאת אומרת, לתת לאותם יישובים שלא זכו לקבל את אותם משאבי טבע גישה מחודשת אליהם, אחרי שהקיבוצים השתלטו עליהם כי הם היו יותר מקורבים לצלחת? כן, התשובה היא חד משמעית לא. לדעתי אנחנו לא מתקנים עוולה בעוולה. יש לקיבוצים עוד שלל גדול מאוד של פריבילגיות שאפשר לקחת מהם בצורה שהיא לגיטימית, כמו המכסים על חקלאות, כמו המכסות שנותנים להם לגדל תוצר בצורה בלעדית. יש הרבה דברים שאפשר להתמודד איתם, אין שום סיבה לקחת מהם קרקעות פרטיות. הבנתי מה אתה אומר. אני רוצה לתת לכם את הזמן שלכם לדבר לבד בלי הפרעה שלי. אני חייב לומר באמת סוגיה מאוד מאוד מעניינת גם אותי ברמה האישית, אני בטוח שגם אתכם בבית. אנחנו מחכים שתמשיכו להצביע, להשפיע וגם תכתבו לנו בתגובות מה דעתכם בנוגע לנושא הזה. המחאה הזו במיוחד בנויה על תמיכת הציבור וחשוב לנו לדעת מה אתם חושבים. אז רותם, אני רוצה שתגיב למה שאמר פה דיוויד, ובמיוחד אני אשמח שתתייחס גם למה שהעליתי קודם, לגבי הנושא הזה של מעברות ויישובים מול קיבוצים, מזרחים אשכנזים וכולי. בבקשה. אז ככה, אני רותם לב שפירו, גדלתי בעין חרוד, התחנכתי בבית ספר של עין חרוד, גדלתי בבית ילדים של עין חרוד, גדלתי בחינוך הקיבוצי, גדלתי חצי מחייב, אפשר להגיד, רוב ילדותי הייתה בתל יוסף, קיבוץ. הנושא הזה הוא לא חדש לי. אין פה עניין של קיבוצניקים נגד עירוניים, מזרחים נגד אשכנזים, שמאלנים נגד ימנים. אני אתן דוגמה. במחאה כרגע בקבוצת הפייסבוק, שמונה מעל 17,000 איש, חברים, גם ידד יניב וגם יאיר נתניהו. במחאה האחרונה הגיעו אנשים מאילת אפילו. הגיעו אנשים מכל הכתבות הפוליטיות, הגיעו אנשים שמפגינים בבלפור, הגיעו אנשים שמפגינים במקומות אחרים. זה לא מחאה של אשכנזים נגד מזרחים או שמאלנים נגד ימנים, ולהציג את זה כמחאה של תושבי בית שאן שבאים ומרגישים מקופחים, זה לא נכון. זה לא נכון, וכל עם ישראל רואה את זה, וכל עם ישראל מצביע ברגליי ואומר, אני רוצה גם להיכנס למשאב הטבע ששייך לי. הבנתי, אז תראה, קודם כל לא כל עם ישראל, אני פה ואני מתנגד לזה, גם הם מן הסתם. אני חושב שהטענה היא לא שאך ורק תושבי בית שאן משויכים למאבק על זה, אלא שבצורה מאוד מובהקת זו הנטייה. עכשיו, אמרת שאלדד יוני ואיר נתניהו נמצאים בקבוצה, גם אני הייתי נמצא בקבוצה. וזה שמישהו נמצא בקבוצה זה לא אומר שהוא בהחלט מסכים עם מה שקורה שם. לא, נמצאים בקבוצה ותומכים בה ומפרסמים פוסטים, וגם מביאים עמדה מאוד נחרצת בעד המאבק. ולא רק הם, יש הרבה מאוד גופים שבעד המאבק. במחאה האחרונה היו חרדים, היו שמאלנים, היו אשכנזים, היו מזרחים, היו עירונים, היו קיבוצניקים. קיבוצניקים שגרים ממש בצורה מאוד דומה לניר דוד.
והם תומכים במאבק בצורה מלאה, כי אין מה לעשות, זה החוק. עכשיו החוק לא מוצא חן ביניהם, שילכו לכנסת, ישנו את החוק, אבל אין מה לעשות, אנחנו מדינת חוק. הבנתי. תראה, אז אני רוצה להתייחס שם לשתי נקודות. שוב פעם, אתה ממשיך לענות לי שקיימים אנשים כלשהם שהם לא מזרחים או מבית שען שתומכים במאבק הזה, אני לא הכחשתי את זה. זאת אומרת, אוקיי, אני מבין שהיו חרדים, זאת הייתה הטענה שעלתה. עכשיו אני רוצה, בנוסף לזה, להתייחס לעלות אליך שאלה ברשותך. אם אפילו בן אדם שחי במקום מסוים, על פני כל כך הרבה עשרות שנים, בלי שאף אחד מתלונן אליו שזה לא הבן אדם, שזה לא השטח שלו, אפילו אם בן אדם כזה יכול להיות שזה לא השטח שלו, איך אני יכול לדעת שמשהו שייך לי? למה שאני רוצה להשקיע במשהו, אם אני יכול לגלות עוד שנה, עוד שנתיים, שבכלל מסתבר שזה תמיד לא היה שלי? אז השאלה שלך מאוד טובה, אני אענה לך בצורה מאוד פשוטה. החלוצים כשהגיעו לפה הם לא חשבו, אני אקח את זה לעצמי, אני אבנה פה צימרים, אני אעשה פה את חוויות נרדבות, לא, הם לא חשבו את זה. הם באו להפריח את השממה. עכשיו, עם כל הכבוד, עד 2010 עוד היה אפשר איכשהו לגשת למשאב הטבע הציבורי הזה. מ-2010 הם סגרו אותו מהציבור, והדרך היחידה שאתה יכול להיכנס לשם, זה אם תשלם לחוויות ניר דוד, או אם תשלם 1,200 שקל לילה בצימר של ניר דוד, או אם אתה מכיר חבר שגר בקיבוץ, ואז, רק אז, הוא יצטרך לבוא עד לשער, ללוות אותך, להיות צמוד אליך כל הזמן, ורק ככה תוכל ללות ממשב הטבע הציבורי הזה. כמובן שלקיבוץ, הפרטיות של הקיבוץ לא נפגעת כשיש את חוויות ניר דוד, שיש שם אירועים של 600 איש, ארוחת צהריים אוכלים לפעמים בחדר האוכל של הקיבוץ, לפעמים בחדר האוכל של הצימרים, לא מפריע להם שיש 240 אורחי צימרים בכל זמן נתון כמעט, זה לא פוגע להם הפרטיות, אני הקטן, הרותם לב שפירו, חברים, בואו תסיים רק את דבריך. אוקיי, נהדר, אז כמעט תם לנו הזמן, אני רוצה לתת לכל אחד מכם עכשיו חצי דקה אחרונה, 30 שניות לסכם את דבריו אל הצופים בבית. אתם רבותיי בבית, יש לכם דקה אחרונה בדיוק להצביע ולהשפיע. המחאה הזו בנויה על תמיכת הציבור כפי שהזכרנו קודם. חשוב לדעת מה דעתכם, מה דעת הציבור בבית לגבי המחאה. כתבו לנו בתגובות, זה מאוד מאוד מעניין. דיוויד, אני אתן לך לפתוח את דבריך. 30 שניות אחרונות בהחלט לצופים בבית, בבקשה. כן, תראה, בעלות קולקטיבית ושיתופיות לא עובדת. זו הסיבה שהקיבוצים לא עבדו, זו הסיבה שכמעט כל הקיבוצים פשטו את הרגל. בגלל שלאנשים פשוט לא אכפת ממה שלא שייך להם. אם אנחנו רוצים שהנכס הזה וכל הנכסים האחרים יהיו במצב טוב, צריך לשמור אותם בבעלות פרטית, וזה גם חוסך חיכוכים. תודה רבה לך, דיוויד. רותם, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט לצופים בבית, בבקשה. אני מנסה להבין הטיעון של דיוויד, כי אם הוא אומר ככה, אז צריך לסגור את כל חופי מדינת ישראל ואת כל הנחלים, משהו שלא ילכלכו אותם. צריך לטפל בבעיית הלכלוך, זה נכון, אבל אי אפשר לטפל בבעיה בסגירת משאב טבע ציבורי מהציבור. תודה רבה לך, רותם, ותודה לך, דיוויד. אכן, סוגיה סופר מעניינת שאני בטוח שעוד נשמע עליה רבות. ללא קשר כמובן לעמדתי האישית, הרבה בהצלחה בהמשך, אני בטוח שעוד נשמע הרבה על הנושא הזה. אתם בבית, סיימנו לעכשיו עוד תוכנית של האימות, אנחנו מזמינים אתכם להמשיך להגיב ולכתוב לנו מה דעתכם לגבי נחל האסי, ובאופן כללי על כל שאר האימותים שהיו לנו כאן היום, בהחלט תוכנית מאוד מעניינת. אנחנו נפגש איתכם גם בתוכנית הבאה, ועד אז תשמרו על עצמכם.